מישהו שמע פעם על הפרויקט שאנחנו עושים של הגרלה של סינגל הרדיו במתנה? בטוח שכן. אז יש לנו פה מישהי שזכתה בעונה האחרונה, היא זכתה במקום השני, והיא זכתה בהלחנה של שיר, היא כותבת שירים, וקוראים לה מירב זקס. ומירב, את רוצה להגיד כמה מילים? קבלו אותה, תנו לה כפיים, אם לא, היא לא תבוא. שלום לך. היי, אני לא כל כך יודעת מה להגיד. רגע, למיקרופון רק. למיקרופון. אוקיי. זה שיר שנכתב מתוך צפונות ליבי. תמיד אני מצפינה לי אנשים במקומות בלב. השיר הזה הגיע לידיים של שחר והפך להיות מנגינה, אז תודה לשחר ותודה לרובי על הפרס הזה. תודה שתאהבו. תודה לך. אז שחר הלחין את השיר וגם יבצע, אז בבקשה. מה שהשיר? אין לך דרך. למה? יש. כן, אבל זה השיר. ונפגשנו עכשיו לראשונה, אני ומירב. מהלך ברחובות בסמטאות של אור וצל, מגשש אחרי הפס שיתווה לו את הדרך. ככה זה איתו תמיד כשהוא נופל, הטיפוס קשה יותר, פסגה לא מאותרת. הוא שומע לחישות מאחורי גבו, מנסה דרכים קשות לקנות קצת אהבה. כבר שנים שהוא יוזם התאבדויות קטנות, משלם מחיר על חטא התאווה. אין לך דרך ואין לך מקום, אין לך מזכרת מאותו חלום. רק ניצוצות של אשליה, אין בה כלום ובשנייה הכל עובד ומתגלה וזה הסוף. אתה חדל לראות בזה גם טוב. כשזה עולה אתה חושב שיש בכל זה טעם, אתה ממריא למרחבים של הטשטוש והדמיון, ונאחז ברגעים בהם דהת הפעם. כשזה עובר כל השמחה יורדת לטמיון, ואז אתה רוכן את אוסף את השברים, מתעמת עם הרצון לשוב ולאחות. הבוגדנות הזאת, אתה אומר, דוקרת בשרירים, אבל חוזר ומחפש שמחה בניחוחות. אין לך דרך, אין לך מקום, אין לך מזכרת מאותו חלום. רק ניחוחות צוצות של אשליה, אין בה כלום ובשנייה הכל עובד ומתקלה וזה הסוף. אתה חדל לראות בזה גם ניצוצות של אשליה, אין בה כלום ובשנייה הכל עובד ומתקלה וזה הסוף.